אז בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם, יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. אני רטוב קצת, לא פעלה. יא מלך. הוא אוכל אותי. אני יכול לעבוד בזה. מאכיל אנשים באבטיחים. ניסיתי את זה מקודם. אנחנו אכלנו... אנחנו אכלנו את זה בטעות מקודם. הגיע הזמן שכולם יסבלו אחד איתנו. לא מפקחי אחד, גל. גל, מסתי, גל. גל, תפתח את הפה, סליחה. אני מכיר את זה, עופו ממני. תפתח את הפה, גל, נו. גל, תפתח את הפה, זה מסתי. זה מחק, זה לא מסתיק, זה מחק. לקח הרבה זמן לגלות, קח, קח, קח. לא רוצה, לא, אבל אני יודע, אבל איזה הזויה. אי אפשר להיפטר ממנה, אחי. נו. מוכנים? נו, שלוש. איפה גל? איפה גל? חיכו של הקסם של גל, אתה מוכן? אבל אנחנו כזה, איפה גל? כולה לדעת בת ארבע. נולדתי ב-98. נולדתי ב-2001. נולדת ב-2001? בוא נעשה להם כבוד לאור וחולצ'ר! פרחיות או פריחיות? פריחיות. מה, לא רק כלום? תרגיש, גל, תרגיש! קדימה, אל תרסי לי את הוולוג, לא פתרתי סתם מצלמה. גם אם לא תקפצי, כך שיקרה משהו. שלוש, ארבע! די, אתם מחיצים אותי! די, אתם מחיצים אותי, אני רק חצי שעה עומדת פה. את רוצה שאני אהיה למעלה ואני אדחוף אותך? ביי, בואי אליי בשפגאט. שלוש, ארבע! לא, לא זוז מהר. ביי, תראה, תגיד שלוש! שלוש, ארבע, ביי! יאיי! אתה שמעת את זה? מדהים. תקשיבי טוב, שאם הייתי נשארת עם רגליים פתוחות ונכנסת למים, הייתי נכנסת להיריון. רגע, קצר בו. קרב תרנגולות, מי מתחיל? לא, תסבירי את החוקים של המשחק. יש מישהו שעליו יש מישהו. ויש שתיים כאלה. איזה פרקטית, יחי. יש מישהו עליו מישהו, שתיים כאלה, מנצח. מנצח, מקבל מיגל נשיקה בפה. אוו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 
זה פשוט, אני אסביר את זה. טוב, יש מישהו. יש מישהו איפשהו בעולם הזה, בסדר? בסדר, אני לא אסביר. יש מישהו. נו, סגור. איזה כיף שחיכית לפאקינג. אני אסביר בפעם האחרונה. אוקיי, יש שתי זוגות שהרצון שלהם זה לנצח. הגדרת עכשיו? הגדרת עכשיו כל משחק בעולם. יש שתי קבוצות שאחת מהן רוצה לנצח. תודה רבה, גל ברם. וואו, פורמט מדהים. תנו לגע להסביר. פליז, אבל אל תפריעו לי. יש שני זוגות שמתחרים, סבבה? עם רצון אחד. עם רצון אחד לנצח. מה הם עושים? לדחוף אחד את השני עד שאחד מהם נופל למים. מי שנופל למים יפסיד. כאן לפי המשחק, מי שמנצח מקבל נשיקה מגל הבן. סגור. סלח לי? לא ראיתי את הפורמט. בקיצור חברים, אני מאמין שאתם מכירים את המשחק הזה. קרב תרנגולות, בואו נתחיל. אל תצלם מדי, סתם חומרים. אנחנו פה, אנחנו לא מצלמים מדי. יאללה, יאללה, מחיוך הצבוע שלכם בשביל התמונה. אפשר להמשיך ליהנות חברים? אתם זוג? סגור? זוג? אני וגל זוג. רגע, אוליסיה. ירידה בשידור חי, חברים. מתחילים? רגע, מה התחלתם? רגע, רגע, שנייה, בלי קשר גל, אסביר עליכם את הפוקים. יאללה, רגע, תתרסקו, תתרסקו רגע. מוכנים, מוכנים, מוכנים. 3, 4. שום על אופן. אסור לשרוק, שהטוב מביניכם ינצח. 3, 2, 1, צאו לדרך. טוב, סגור, אין ספק. וואו, התקרבות, אני תובע. לעמוקים, לעמוקים, לעמוקים. גל טובה. תעשי. רק מה שאת אוהבת. אחי, זה הגיל שלי, זה היה להיט שהייתי בן 15. הולדת אחרי פאקינג באג 2000, על מה לדבר? מה זה באג 2000? בדיוק! בדיוק! לא יודעת, כאילו, אני באג 2001. אני נראה מה זה סתם אמרתי. תסתמי כמה את מדברת. אני נראה מה זה באג 2000. זה היה כיף את מחשבים באותה תקופה. לא היה שום דבר, שקרים של צעירים. זה היה חרק בגודל 2000, אני? וואו! איזה חולצה! וואו! וואו! ואיך היא מתאימה למכנסתיים! וואו! ואיזה אורך בול של המכנסתיים! ראית שהוא שם שעון? מה עם השעון? איזה שיק יש למתן, איזה שיק! זה מוסקינו! מוסקינו!
טוב חברים, אז אחרי תקופה ארוכה של ציפייה וספקולציות, הגיע הזמן לשים סוף לשמועות ולחשוף אותו סוף סוף בצורה רשמית. מתן, תתפשט. מה? אז זה החדר גיימינג שלנו, וקודם כל זה חדר לגיימינג. אבל מלבד להיותו חדר גיימינג, היה חשוב לי לעצב אותו בצורה צבעונית ושופעת חיים. אתם יודעים שתעורר את הצורך אצל כל הנמצאים בו לשחק בגיימינג. אז יש לנו כאן את הציור קיר המדהים שדודי שובל צייר לנו, ואין לי מילים כדי לתאר את היצירה המטורפת הזאת. פשוט וואו. אבל הבאסה היא שאיך שדודי סיים לצייר, גילינו שאי אפשר להשיג את הסקין הזה יותר. למבינים בלבד, אם אתם יודעים איך אני יכול להשיג את הסקין הזה, אני אשמח לשמוע, תכתבו לי למטה בתגובות. דודי שובל, תודה רבה לך, יעלו. אגב, אתם מוזמנים ליהנות ממנו ומהיצירות שלו גם באינסטגרם. ועכשיו, לחלק החשוב ביותר, ללב של החדר גיימינג. ללב! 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 חברים, מחשב הגיימינג. חברים, אני מתרגש לגעת במחשב הזה כי הוא פשוט מטורף. גם המחשב, גם המסכים וגם הציוד ההיקפי כולם של המותג אומן. זה ציוד ברמה הכי גבוהה שיש ואין ספק שאני ממליץ עליו בחום. תקלטו את זה, אתה מצלם את זה, אתה רואים את זה שזה שקוף? תראו את זה חברים, המארז שקוף, אפשר לראות את המעבד, את צינורות הקירור, את ה... מה עוד, בטן, מה עוד? מהי הגס? טוב, אני לא ארחיב לכם על כל המפרט המלא של המחשב, אבל כל מי שמתעניין יוכל למצוא אותו למטה בדיסקריפשן. לסיכום, השקענו בחדר הגיימינג הזה קרוב ל30,000 שקל, ומה שהכי מצחיק זה שאין לי מושג איך לשחק פורטנייט. מתן, יש לך מושג איך משחקים? בטח אחי, הורגים אותי תמיד. זה לא מטרה. אבל זאת הסיבה שאנחנו מביאים לחדר הזה גיימר. כי אין לנו מושג איך לשחק. זה מצחיק איזה. אתה רוצה לנסות? רוצה לנסות? אני אשמח לנסות. בוא נראה אותך אחי. כן? כן. זה דיבור של הפורט, אתם רואים בנייה, תגיד יש בנייה. יש בנייה, יש בנייה. מה, יש שם בנייה, מה יש שם? יש בנייה, יש בנייה. יש בנייה. אני בא למקום, רגע. וואי, יואו, חיסלו אותך אחי. אני לא יודע איך רצים, אחי. וואי, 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 מישהו פה מתמכר לי לפורטנייט. מה, בחיים שלא הייתי כזה מבוקר? מישהו פה מתמכר לי לפורטנייט. מה אתה עושה? אני מחשב אותך, מאחוריך. טוב. אני מבוגר מדי בשביל השטויות האלה, אחי. בוא נעשה משחק. בן אלף. איזה מלך הוא יצא שהוא הרג אותי ככה, איזה נסיך, תותח, אלוף עולם, יאללה. בגלל זה אנחנו מביאים גיימר. וזהו חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. היום הפעמון הולך למתניה אורגד. מתניה, תודה רבה שהפעלת את הפעמון והתחלת לקבל עדכונים חמים ממני חברים. אם גם אתם רוצים לקבל עדכונים חמים על כל ולוג שאני מעלה, ותודה אישית ממני, תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותגיבו למטה בתגובות כשסיימתם. אני בודק את זה. ואנחנו ניפגש מחר חברים, כי גם מחר עולה ולוג חדש.